פיגוע, עכשיו עם רון כהן, חובש איחוד הצלה שטיפל בפצועים אתמול. כן, אז רגע לפני שאנחנו מדברים עם רון כהן שנמצא כאן לצידי, נראה לכם את הרחוב התל אביבי שכבר בדקות האחרונות קצת מתעורר לחיים. מסעיות הניקיון ועובדי הניקיון שמנסים לנקות את השרידים האחרונים שנותרו מליל אמש. ושרידי ליל אמש, אנחנו מדברים גם על דברים שנמצאים פה בשטח, שתכף רון כהן שנמצא כאן לצידי, הפרמדיק החובש שהגיע לכאן, בעצם הראשון לזירה שטיפל בפצועים שהיו כאן. אנחנו ממש רואים את הדברים שהוא טיפל בהם על הרצפה. הוא גם יראה לנו, רון, שלום. שלום וברכה. קודם כל, אתה קצת עליך, אתה הצלחת לעבור את הלילה הזה, ישנת? האמת שבקושי. דבר ראשון, אני רוצה להשתתף בצערם בשם של כל מתנדבי איחוד הצלה, משפחות ההרוגים, והחלמה מהירה לכל הפצועים. טוב, אתה בעצם באמת היית הראשון שהגיע לכאן, אתה גר סמוך לכאן בארלוזרוב, שמעת קריאה בקשר, הגעת לכאן תוך רגע, ואתה בעצם מטפל בפצוע בזמן שהירי נמשך. חיובי, מה שקרה זה שהייתי בבית, שמעתי קולות ירי, רצתי מהר למכשיר קשר, אני שומע דיווחים על יריות, התלבשתי מהר, עליתי על האופנולנס שלי, אני מגיע לפה, אני רואה מלא אזרחים צורחים, צעקות, אמבולנסים, רואה פצוע שוכב פה, ישר מתחיל לטפל, עושה מה שלימדו אותי למעשה. טיפול... אתה רואה את הפצוע, אני מבין שזה פצוע שכבר נפצע באופן קשה. בדיוק, פצוע ירי, פלג גוף עליון. ומתחיל לתת טיפול מציל חיים, כאשר אני מפעיל איתי אזרחים שהיו איתי ועזרו לי פה, אמתי. ובכל הזמן הזה הירי נמשך, אתה שומע יריות בעורף שלך, ואתה מבין שגם החיים שלך בסכנה ברגעים האלה. בדיוק, זה דילמה קשה, בשלב מסוים, בזמן שאני למעשה מנסה פה לפתוח וריד, אני פתאום שומע יריות, זה נורא נורא מלחיץ, זה מפחיד. אבל אתה יודע שאם אתה מפסיק, אתה פשוט יכול לסכן את המצב של, של הפצוע הזה, אז המשכנו לעשות את מה שצריך. ולאחר מכן למעשה הסתתרנו כמו כולם אחרי שהעלו אותו לאלונקה ופינו אותו באמבולנס. ממש ברחתי פה לאחד הבניינים הסמוכים וחיכיתי שקצת המצב ירגע ויצאתי שוב לשחק. איך המושג מה מצבו של הפצוע שטיפלת בו? האמת שאין לי מושג, אני יודע את שמו, אני מחכה לדיווחים ואני מקווה מאוד מאוד שהוא שרד את, את הניתוח. אני הבנתי שהוא נכנס לניתוח מאוד מורכב. כולנו תקווה שבאמת הצלת את חייו. והנה, הראית לי מקודם ברגע שהגענו לזירה את השאריות האחרונות של הדברים שטיפלת בהם, מה אנחנו רואים כאן? זה ופלון, שלמעשה עם זה אתה פותח וריד. זה למעשה הגומיה שאיתה אתה עוצר את הווריד בכדי שיהיה לך גישה יותר נכונה להיכנס לווריד. מסליחת חמצן יש פה. זהו, האמת היא שהיה פה כאוס מטורף. זאת הזירה הכי קשה שנתקלת בה במהלך שנותיך כמתנדב ואיחוד הצלה, אני מאמין. כן, זירה הכי קשה, הכי מורכבת. זו זירה שאף אחד לא יכול ללמד אותך אף קורס חופשים להיות כונן אליה. צרחות, צעקות, רעש של אמבולנסים, בכיץ. יש לציין שכמה מטרים ספורים מפה שכבו פה עוד שלושה פצועים במצב קשה מאוד, והיינו אני ועוד מתנדב אחד ראשונים פה בזירה והתפצלנו, פשוט עשינו כל מה שיכולנו. כהן, תודה רבה על עבודת הקודש שאתם עושים באיחוד הצלה. נקווה שתוכל לחזור לשגרה כמה שיותר מהר, אני בטוח שנפשית זה לא פשוט בשום צורה. נכון, זה לא קל. באמת, זה גם הזדמנות להודות ליחידת החוסן של איחוד הצלה שעשתה פה עבודת קודש ונתנה מענה מטורף לעשרות נפגעי חרדה, וגם למעשה עזרו לי לאסוף את עצמי אחרי האירוע ולחזור הביתה אל המשפחה. תודה רבה לך. תודה רבה. זהו, אנחנו נחזיר בינתיים את השידור אליכם. תודה רבה.